שלום, ברוכים הבאים לסרטון מודל 4ה לניהול והטמעת שינויים. שמי רחל ארד אזולאי ואני יועצת ומלווה בהטמעת תהליכי שינוי בחברות וארגונים ומפתחת מודל 4ה. בסרטון הקודם, שכותרתו מה שאתה לא יודע על ניהול שינויים יכול להרוג לך את העסק, דיברנו על כך שהשינוי בעצם מצב קבוע המתחולל ביתר שאת בעולם העסקים המודרני. לצפייה בסרטון זה לחצו על הקישור הנמצא מתחת לסרטון הנוכחי. שינוי יכול להתרחש ממגוון סיבות, למשל שינוי חוק ורגולציה, שינויים טכנולוגיים, שינוי בטעמי לקוחות, מיזוגים ורכישות, או כתוצאה משינוי יזום על ידי החברה או התאגיד. דיברנו על חשיבות השינוי כמקור פוטנציאלי לצמיחה, ומנגד הבאתי דוגמאות בולטות בהן חברות גדולות ומצליחות כמו ווסטרן יוניון, קודק, נוקיה לא הפנימו בזמן את השינוי המתחולל בתנאי השוק או בדרישות הלקוחות. חוסר הבנת השינוי הביא לחוסר הטמעה במועד של השינויים הנדרשים בחברה, ובסופו של דבר חוו חברות אלו פגיעה קשה בתוצאותיהן הכספיות, עד למצב של אובדן חלק ניכר מפעילות החברה, כמו בדוגמת ווסטרן יוניון, אובדן עצמאות בחלק מהפעילות העסקית בשל רכישה על ידי גורם חיצוני, כמו במקרה של נוקיה, או אף פשיטת רגל, כמו במקרה של חברת קודק. דיברנו גם על 3 טעויות בהן מתבצע ניהול לא נכון של שינוי. הטעות הראשונה היא התעלמות מהשינוי, השנייה היא התנגדות לשינוי, והשלישית היא הטמעה לא נכונה של שינוי. בסוף דבריי הצעתי מודל בין 4 שלבים להטמעה מושכלת, הדרגתית ומוצלחת של שינוי. בסרטון זה ברצוני להרחיב בנושא המודל, לא קראתי מודל 4ה. 4 שלבי המודל הינם: השלב הראשון הינו שלב הזיהוי, Identification. השלב השני הינו שלב התרגום, Interpretation. השלב השלישי הינו שלב ההטמעה, ה-Implementation. והשלב הרביעי הוא שלב השיפור, ה-Improve. בטרם נרחיב על כל אחד משלבי המודל, ברצוני לדבר בקצרה על אופיו של תהליך שינוי באשר הוא, ובכלל זה תהליך של שינוי ארגוני. נדירים במקרים בהם תהליך שינוי נושא אופי לינארי, קרי מעבר מנקודה א' שהינה המצב המצוי העכשווי וצעידה ישירה בקו רציף ועולה לעבר נקודה ב' המהווה את המצב הרצוי, שהוא המטרה אותה הגדרנו לעצמנו. ברוב המכריע של המקרים, תהליך השינוי הינו תהליך ספירלי. תהליך ספירלי כולל רצף מתמשך של ביצוע פעולות תיקון, בחינת התוצאות, הפקת לקחים, בחינת חלופות באם יש צורך בכך, ושוב ביצוע פעולות תיקון וחוזר חלילה. הספירליות של התהליך יוצרת לעתים רושם של חזרה על אותם השלבים, אולם בפועל אין זה כך. שכן תהליך השינוי איננו מעגל שחוזר על עצמו ואשר בו בעצם בכל פעם חוזרים על נקודת המוצא. תהליך השינוי הינו ספירלה העולה כלפי מעלה, משמע שכל רצף הכולל פעולה, תיקון, בחינה מחדש, הפקת לקחים ופעילה נוספת מקדם את החברה לעבר המטרה אותה היא הציבה לעצמה. עתה נרחיב מעט על כל אחד משלבי המודל. השלב הראשון הינו שלב הזיהוי, Identification. בשלב זה החברה נכנסת לתהליך שינוי כאשר היא מזהה תחום מסוים או מספר תחומים אשר בהם ישנו פער בין המצב בו החברה שואפת להימצא ובין המצב בו היא מצויה במועד תחילתו של תהליך השינוי. שלב הזיהוי מטרתו להגיע להבנה מדויקת באשר למטרה אליה שואפת החברה, קרי מהו המצב הרצוי מבחינתה, ומנגד הבנה מדויקת של המצב בו נמצאת החברה באותה נקודת זמן, קרי המצב המצוי. הבנה מדויקת של המצב הרצוי והמצב המצוי מאפשרת לאמוד את הפער ביניהם. תהליך השינוי אמור לאפשר סגירה של הפער הזה ולהוביל את החברה לעבר המטרה אותה היא הציבה לעצמה. השלב השני במודל הינו שלב התרגום, ה-Interpretation. אם בשלב הראשון בתהליך השינוי מוגדרת המטרה ומבוצע מיפוי יסודי של המצב העכשווי, בתחום בו מבצעת החברה את תהליך השינוי, בתום השלב הראשון יש יתר בהירות באשר למצב הרצוי, המצב המצוי והפער ביניהם. בשלב השני, שלב התרגום, מתורגם הפער בין המצב
בין המצב המטרה אותה הציבה החברה לעצמה שהוא המצב הרצוי ובין המצב העכשווי, המצב המצוי, לכדי תוכנית פעולה שתפקידה לסגור באופן הדרגתי פער זה, קרי להצעיד את החברה אל עבר מטרתה. השלב השלישי בתהליך הוא שלב ההטמעה, ה-implementation. השלב הקודם היווה את שלב החשיבה, התכנון והעיצוב בגיבוש תוכנית הפעולה לסגירת הפער בין המצב המצוי לרצוי ולהשגת המטרה שהוגדרה על ידי החברה. השלב הנוכחי, שלב ההטמעה, כולל את הביצוע בפועל של תוכנית זו. בשלב זה יבוא לידי ביטוי אופיו הספירלי של תהליך השינוי, בו יכלול את יישום שלבי תהליך השינוי ובכלל זה הטמעה הדרגתית, בחינה מחודשת, הפקת לקחים, גיבוש מסקנות ושוב הטמעה וחוזר חלילה, תוך כדי טיפוס ספירלי כלפי מעלה לעבר מימוש מטרת תהליך השינוי כפי שהוגדר על ידי החברה. השלב הרביעי במודל הוא שלב השיפור, ה-improve. שלב זה ממחיש את אופיו המתמיד של תהליך השינוי. לאחר שלב ההטמעה, בו ביצעה החברה את הצעדים הנדרשים בכדי לסגור את הפער בין המצב בו היא נמצאה בראשית התהליך ובין המטרה אותה הגדירה לעצמה, יש צורך לשמור את היד על הדופק. שלב השיפור הוא השלב בו על החברה לבצע באופן רציף וכחלק מה-DNA העסקי שלה, בקרות שונות שתפקידן לבדוק האם הדברים השתנו, האם יש צורך בהתאמות, תיקונים, שיפורים, בכדי לממש לאורך זמן את מטרת השינוי. לסיכום, שינוי הוא מצב מתמיד, לרוב חשוב ומבורך. ניהול נכון של תהליך שינוי יהווה מנוף לצמיחה. מודל 4I המובא כאן מספק מענה למגוון רחב של תהליכי שינוי בארגונים בהיקפי פעילות שונים ובענפים שונים. באם אינכם במהלכו של תהליך שינוי ארגוני או צופים שינוי במציאות העסקית שלכם וברצונכם לקבל ממני מידע נוסף אשר יסייע לכם להימנע מביצוע טעויות בדרך לשינוי מוצלח, אתם מוזמנים ליצור עמי קשר דרך האתר שלי או בטלפון שמספרו 0522-814-528 או באמצעות הקישור המופיע מתחת לסרטון זה. תודה ונשתמע.